יש עוד כמה וידועים. כן, יש עוד כמה... אנחנו חוגגים גם כי ללוקה צוחר יש יום הולדת. אם אני אעשוד עד מחר. הייתי, אמן, אמן. זה יום מסוכן, אתה יודע. יום שהסטטיסטיקה בו היא לרעתך, כאילו. ביום הולדת שלך יש לך יותר סיכוי למות בהרבה, כאילו. חבר'ה, מתמזלים. תן ליהנות מהוידואים, אחי. יש לי עוד וידוי גם. אתה רוצה סבבה. וואו. אתה רוצה לדבר? גם לי יש. רגע, אם אנחנו כבר פה בזה, אני רוצה להגיד מעכשיו. רגע, סתמו שם, יקושל מדהים, תודה. אני מהיום רוצה שתקראו לי חילזון. אני מזדהה כחילזון. מתאים לך, חילזון! חילזון קאסי. חילזון כזין. צרפות זה יותר נכון. אנחנו גם, בנוסף, תומר אולי לא נמצא איתנו, אבל תמיד יהיה איתנו בלב. אני רק אומר שהוא בעל האש עם אנשים אחרים. הוא בעל האש עם אנשים אחרים, רק אומר. וואי. תומר מצא עבודה ראשונה. שלא ירד אחורה. דניאל, בחיתוך. אני עכשיו מעביר, וזה גם יחזור אליי אחר כך, אני מעביר את החגיגה למר יונתן ויינשטוק. אני גם מצאתי עבודה! אני יוצא מהפנסיה. היידה, בשעה טובה. נכנסת לעבדות, מזל טוב. חוגגים פה עבדויות. אלדרי. שכל החיות עכשיו מפוזרות בבית של יום בהצלחה. אמא שלי מאוד תשמח. יש אחת מתנות, אותי מהר. כן, דרי עם כיפה. חשוב מאוד. היום המידע האחרון, נכון? יש הפרשי שעות. וההודעה האחרונה... הוא לא ריק לו, הכיפה מסתירה. והמרגשת ביותר. המרגשת ביותר, לפני הסיכום, וזו הודעה. וואו. יש לו עוד וידוי. לא, הוא לא... הוא לא רוצה להגיד, הוא עדיין לא מוכן. זה לא משנה איך הוא יהיה ואיך הוא יתפתח בחייו, אנחנו תמיד נאהב אותו כמו שהוא. טירי! והכל בסדר, אנחנו מקבלים אותו כמו שהוא, למרות שהוא יצא מהארון. תתפשט! הודעה אמיתית, זה לא כזה מרגש, אבל סירבתי בצבא למסלול... עד ההצעה הבאה של המסלול. ואמרתי להם שאני לא אחתום. חבר'ה, עוד 3 שנים סטארט. יאללה. חבר'ה, יש לי סטארט-אפ. אפשר לדבר עליו אחר כך. נדבר עליו אחר כך, מה זה, עם הסנפירים המתגמשים? לא. לפני המעבר להדלקת נרות. ועברתי 90 קילו. לפני המעבר להדלקת נרות שהרב החמוד שלנו יעשה פה, אני רק רוצה להודות לכולכם פה. היה לי תקופה מאוד קשה, 4 חודשים אחרונים. וואו. רגע, מה בראדר, רגע. המשבר. לא חושב שהייתי מצליח לעבור את זה בלעדיכם. כל אחד ואחד מכם. תודה רבה. יש תקופות קשות. תומר ימותו היום. חיי ילדים ביד. אוהבים אתכם, אנחנו יודעים שמקשיבים. שים עליכם. לא שמע לי את החלק האחרון. עוד הפעם. עוד הפעם.
מה לא שמעת? אתה איתי. רק אומר שהשיר השיר החדש של עידן עמדי נשמע חרא אחו שרמוטה. נשמע כמו ששם שם. מה, סופרמן הזה? מה זה החרא הזה? שמעתי את זה רק... מה זה החרא הזה? משהו לא שמעתי את זה באמת. איזה נר היום? לא, מה קשור משהו, לא יודע, לא יודע. פשוט סיפור יפה, אבל זהו. רק נשמע מעניין. לא אהבתי, זה בכלל. אבל לא רצו. ברור, נו. סוף סוף. רציתי שתרגיש רע. אני לא מרגיש רע, מה אכפת לי, אני אומר את האמת. היי דרי. איפה מאיה? די. מה? אנו מדליקים, הנר עשה לנו שאנו מדליקים, ניסים ועל הנפלאות, ועל הישוע ועל המשפחות, שעשית תתומה שאלה טובה. היית אמור להיות בסבב, אבל שי השתלטה. איזה סבב? זה סבב אלדרי. אתה מבין? זה פתרון. לא, זה הכי טוב שלי, מה קורה? לא יודע למה. מה זה חילזון? הוא השתמש ממש! מה קרה לו נורא? אתה יכול גם אבל, אחי. אנחנו יהודים, מסתבר. אני ממשיך את זה. לא לפחד, לא לפחד, לא לפחד. אבא איתנו. לא לפחד, לא לפחד. ידע זה מוגזם. מי צריך את הזום הזה? אריות! על האריות! וכן נפתלי. איפה הקיבה של אלדרי? יש לי וידוי, הייתי בחתונה. מה? אני לא רציתי לך. אתה מניאק יצא. אין לך הווידוי שלך עוד. לא, זה נוח ככה. שקט. מי זה לא משקיע? זה השמש. אלדרי מברך? אלדרי, אתה מברך? שים אותו על רמקולים, הרב הצעיר. יאללה. נראה לי על רמקול. אלדרי, תצטרף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים אבותינו בימים ההם בזמן הזה אמן ברוך אתה חילזון אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה אמן ישועתי לך נאה לשבח מכל תפילתי לך נדע לשבח אחי מזדח מדן הדח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח בידינו באש כל אחד הוא קטן וכולנו איתן סור החושך על השחור סור המבנה האור סור החושך על השחור סור אח שלי, אתה יכול לוותר על הכיפה, אתה יכול לוותר על הכיפה. זהו, שלנו.